Eden, what is that? אתה עושה לי דברים נעימים, לא, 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 זה לא נעים. תשים לי אותה עוד במה להתחלה של החצאית. אבא, לא, תשים לי אותה כאן אבא, תשים לי אותה כאן לא, תשים לי אותה כאן הנה, היא באה אליי, הולכת לכיוון. לא, אז תוציא אותה, דוד. לא. אני אעשה את זה. אני רוצה את זה. אני רוצה להחזיק. תהיה כאן. תתפס לך את האצבעות, תדעי. אם היא תופסת? לא, לא ממש. זה כואב. לא ככה, זה כואב לך ככה. אבא, תשים לי אותה עכשיו. פעם אחרונה. שים את היד ככה, שהיא תעלה על היד שלך. לא, שים את היד שלך על שלי. Poor tail, looks like somebody chopped it off. Ina, zikit, ina. Why don't I start charging money for every spectator? The whole neighborhood is coming. Ina, zikit, ala yachili. Oh, ala yachili, zikit. Ala, you made it. I want to set it up. Wait.